הפצצתם אותי בשאלות, אז אני הולך לעשות כאן סדר על הכל. תשלחו את זה לחברים ואני עונה לכל השאלות בתגובות. מה בתכלס אומרת פקודת הזקן החדשה? אני יכול לגדל זקן ואני לא צריך להסביר למה אני רוצה לגדל זקן, אני רק צריך להצהיר שאני הולך לשמור על הזקן שלי מטופח ולעמוד בכל הכללים. או זקן מלא, או זקן צרפתי, או שפם, בלי לעשות דירוג בזקן ובלי להיות עם זיפים. את טופס ההצהרה אני ממלא ומביא למפקדים, ואני יכול למלא אותו או ביום הראשון של הבקו"ם, או בשבוע הראשון של הטירונות, או בכל שלב במהלך השירות כשאני בתוך יחידת רישום, ואז אני מביא את זה למפקד שאחראי עליי. הדרך היחידה שמישהו יכול לבטל לי את הפטור זקן זה אם פגעתי בנראות של הזקן שלי כנגד הכללים, כמו למשל גילחתי לרמה של זיפים, או עשיתי דירוג לא חוקי, או כל צורה שהיא. ואם ביטלו לי את הפטור זקן, יש לי זכות לערער על זה בשתי דרכים שונות, גם ברמה פיקודית וגם דרך אגף משטר ומשמעת. ההיתר לגידול זקן יהיה לכל תקופת השירות ולא צריך בעצם לחדש אותו, והוא תקף בכל מקום בצה"ל. זה הטופס החדש לגידול זקן, לא צריך למלא יותר מה הסיבה לגידול זקן, אבל כן צריך למלא אם זה זקן מלא, זקן צרפתי או שפם. החל מרגע מילוי הטופס אני יכול להתחיל לגדל את הזקן שלי, ואז יש לי בעצם זמן עם זיפים שהזקן גדל וגדל, ואחר כך אני לא יכול להיות יותר עם זיפים, וככה הם בעצם בודקים את זה. אני צריך לחתום למטה שאני מכיר את כל הכללים, וזהו, אני מקבל פטור זקן. זה יום היסטורי, זה מטורף, אחרי שנים רבות של מאבק למען החיילים, סוף סוף יש פטור זקן לכל החיילים. אני רוצה להודות לכל מי שתמך במאבק לאורך השנים. תודה רבה לכל השותפים שלי, תודה רבה לכל המתנדבים, תודה רבה לחברת הכנסת קטי שטרית שעזרה לדחוף את זה, תודה רבה לכל המפקדים בצה"ל שיזמו את זה והצליחו לדחוף את זה, והגענו למצב שלנו היום, ואני מאחל לכולם שיהיה המון בהצמחה.